שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך עובדים עם דפים של חברת פרימיום, דפי סוכר שרוצים להניח על העוגה. אלה דפים באיכות מאוד מאוד טובה, אני מאוד אוהבת אותם. יש דפים גם של חברות אחרות שאישית לא יצא לי להתנסות בהם. אז אני אסביר לגבי הדפים האלה. מה שחשוב לדעת לגבי הדפים האלה, וזה חיסרון אחד שלהם, זה שהם מתייבשים מאוד מאוד מהר, ולכן מאוד חשוב לשמור את הדף בתוך השקית שאתם מקבלים אותו, כדי שהוא לא יתייבש לכם. בנוסף, אני אראה לכם גם איך חותכים אלמנטים מדף סוכר בצורה נכונה, ועובדים איתם כך שהם לא יקראו לכם. אז בינתיים, כדי שנוכל להתחיל, אני אחזיר את הדף סוכר הזה בינתיים לתוך השקית, שאני שומרת בה את כל הדפים שלי, כדי שהוא לא יתייבש, ונתחיל. אז כדי שדף הסוכר, אחרי שאתם מניחים אותו על העוגה, יישמר ויראה מצוין, ולא תצטרכו להניח אותו בדקה ה-90, ותוכלו להכין את העוגה קצת מראש, זה למרוח על הדף מאחורה צמקאו. אני עובדת עם צמקאו של פוליבה, שממיסים אותו, זה מטבעות שוקולד לבן, מטבעות של טעם שוקולד לבן, שממיסים אותם במיקרוגל בפולסים של 30 שניות עד שזה נוזלי, ואז מורחים אותם על הדף מאחורה. כן חשוב לי פה לשים דגש על עניין אלרגיות של ילדים. חשוב מאוד מאוד לוודא שהחומרים שאתם עובדים איתם מתאימים. יש ילדים שאלרגיים לכל מיני סוגים של אגוזים, רגיש לגלוטן, רגיש לסומסום, 1001 דברים. תמיד תסתכלו על האלרגנים מאחורי האריזה, בגב של האריזה, ותוודאו שאין בעיה להשתמש בהם. חוץ מהצמקאו של פוליבה, אני עובדת גם הרבה פעמים עם הצמקאו של חברת אופנהיימר. זה צמקאו שאתם יכולים לקנות אותו בכל סופר, והרבה פעמים הורים לילדים אלרגנים אומרים שזה צמקאו שכן אפשר להשתמש בו, אז פשוט תבדקו עם ההורים, מה שנקרא. אל תקלו ראש בעניין הזה, זה חשוב מאוד בעיניי, ולכן אני שמה דגש על העניין. אז אני תמיד שוקלת 100 גרם של צמקאו, ואותו אני ממיסה בתוך קערה. אני מכניסה אותו למיקרוגל לפולסים של 30 שניות. כל פעם אני מערבבת, בודקת האם זה כבר נמס. במקרה שאתם רואים פה בתמונה, בסרטון, זה כבר אחרי לדעתי 2 סבבים של 30 שניות שהמסתי. אפשר לראות שהצמקאו פה לא נמס לגמרי, ולכן אני אמשיך להמיס אותו עד שהוא ממש יהיה נוזלי. חשוב כן לעשות את זה בפולסים של 30 שניות ולא מעבר לזה, כדי לא לשרוף את הצמקאו, אוקיי? בינתיים, בזמן שהצמקאו במיקרוגל בחזרה עד שהוא ימס, אני רוצה להפריד את הדף סוכר שלי, אוקיי? אתם צריכים לשים לב שבדף סוכר יש צד אחד שהשקף בו בולט. תכף אתם תראו את זה בסרטון, אני מראה לכם, תסתכלו פה בדיוק. השקף בולט ואנחנו לא מפרידים את הדף מהצד הזה. יש נטייה לאנשים ישר ללכת ולנסות להפריד מהצד הזה. אנחנו מפרידים את הדף מהצד ההפוך, לא מאיפה שהשקף בולט, אוקיי? זה מאוד חשוב. מה שאני עושה עכשיו זה בעצם אני מניחה אותו הפוך על נייר אפייה. ולמה אני משתמש בנייר אפייה? כדי שחלילה אם יש משהו רטוב על השיש, שהרטיבות הזאת לא תיגע בדף. כי דף סוכר ברגע שהוא בא במגע עם מים, הוא ירס. אז אני מניחה אותו הפוך על הנייר אפייה. אני מהפינה, קצת קשה לי פה עם הכפפות, אבל מהפינה אני עושה את ההפרדה הראשונית, וברגע שהפרדתי בקצה שבפינה את הדף, אני מושכת את השקף מהדף ולא את הדף מהשקף, אוקיי? זה חשוב מאוד, כי אם תמשכו את הדף מהשקף ולא את השקף מהדף, אתם עלולים לקרוע את הדף. אז הנה פה אני מראה לכם, שוב פעם, אני לוקחת, הפרדתי את הקצה, אני בעצם מחזיקה ביד אחת עכשיו את הדף כדי שהוא לא יזוז, ועם היד השנייה אני מושכת את השקף מהדף. תכף אתם תראו את זה. רגע אחד. תופסת ביד אחת וביד השנייה מושכת את השקף. זהו, הדף הופרד, הוא לא קרוע, לא קרה לך שום דבר, הכל בסדר איתו. אוקיי? זהו. עכשיו אני אלך לבדוק מה קורה עם הצמקאו שבמיקרוגל, ובוא נראה אם הוא נמס כבר לגמרי. הנה, אני מערבבת אותו טוב טוב, אתם רואים שהוא כבר ממש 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 נוזלי, אפשר לעבוד איתו. ומה שבעצם אני הולכת לעשות עכשיו, זה למרוח בעזרת הלקקן שכבה דקה מאוד של צמקאו, אוקיי? השכבה לא צריכה להיות עבה.
זה ממש צריכה להיות שכבה דקה כדי לבודד את הדף. אז אתם רואים פה ממש שכבה דקה, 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 דקה. אני עוברת על כל הדף, מוודא שבאמת כולו מכוסה בצבקר. בואו ניתן לזה לרוץ קצת ונמשיך הלאה. אז כמו שאתם רואים, הנה אני תכף מסיימת. נשאר לי פה די הרבה צמקאו בקערה, תכף אתם תראו, וזה בסדר. אני עוד ימיס את הצמקאו הזה פעם נוספת בשביל לעבוד על האלמנטים, ואחר כך את מה שישאר אני בעצם שופרת על שקית סנדוויצ'ים נקייה, נותנת לו להתקשט בחזרה, עוטפת אותו בחזרה בתוך השקית, מכניסה לקופסה, משתמשת בו אחר כך בפעם הבאה. את הדף אני נותנת לו בינתיים להתייבש, ובמקביל אני הולכת להכין את הקצפת בשביל העוגה. זהו, הנה, אנחנו עוברים לעוגה שלנו. הנה העוגה שלנו, העוגה כבר מגונשת. אני אוהבת לשים גנש על העוגה, להכניס אותה למקרר, ורק כשהגנש מתקשה לעבוד עליו. אני מניחה שכבה דקה של קצפת אני מורחת על הגנש לפני שאני מניחה את הדף סוכר, ואני רוצה להסביר פה כמה דברים תוך כדי שאתם תראו אותי מורחת את השכבה של הקצפת על העוגה. אחד זה שאני אוהבת לעבוד עם עוגה שמגונשת והגנש סוכר, מסיבה מאוד פשוטה. אם חלילה קורה משהו תוך כדי עבודה וקורה משהו לדף, ואני רוצה להסיר אותו ולהניח דף חדש במקום, ברגע שהגנש קר, אם אני ארים את הדף, לא יקרה שום דבר לגנש. לעומת אם אני מניחה את הדף על גנש שהוא לא יתקשה לגמרי, ואני צריך להרים אותו, אני בעצם ירים אותו יחד עם שכבה של גנש. וזה משהו שאני לא רוצה, ולכן אני מכניסה את העוגה אחרי שגינשתי אותה למקרר לכמה שעות, אני נותנת לגנש להתקשות, ואז אני מוציאה ומתחילה לעבוד על העוגה. אני מורחת את השכבה הזאת של הקצפת, גם משתי סיבות. אחד, ממה שאני הבנתי מהניסיון שלי עם העבודה, השכבה הזאת, תחשבו על זה כמו על הספוג שיש מתחת לדשא בגן שעשועים. זה כמו שכבת ריכוך לדף. אם תניחו את הדף ישר על גנש שהתקשה, הוא עלול אחר כך בתנועה להיסדק, ואנחנו לא רוצים את זה. ולכן אני מורחת שכבה מאוד מאוד דקה של קצפת מלמטה לפני. הדבר הנוסף הוא זה לפעמים כשאנחנו מזלפים, אנחנו לא שמים לב. ופתאום אחר כך כשאנחנו מוציאים את העוגה מהמקרר, אז אנחנו מגלים שיש איזו נקודה שלא שמנו עליה, לא זילפנו עליה, והנקודה הזאת יותר בולטת כשהגנש הוא מלמטה. על חום זה יותר בולט, כשיש קצפת לבנה מלמטה זה יותר זורם בעין, פחות רואים את זה, ולכן אני מאוד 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 אוהבת לשים שכבה דקה של קצפת. דבר נוסף שאני עובדת איתו זה עם סרגל, יש לי סרגל מיוחד שלי שהוא רק לעוגות, ואיתו באמת אני מוודא שאני ממקמת את הדף במרכז של העוגה, זאת שריטה שלי, אוקיי? אז אני משתמשת בסרגל, אני מרימה עכשיו את הדף, אתם לא יכולים לראות את זה, אבל מאוד פשוט להרים את הדף מהנייר אפייה, אוקיי? ואז אני מניחה אותו על העוגה. אני בשלב ראשון מניחה אותו, פחות או יותר במרכז לפי איך שזה נראה לי. אני לא מהדקת עדיין את הדף. אני פשוט מניחה אותו, כדי שאם אני צריכה לתקן קצת את המיקום שלו, אני אוכל עדיין להזיז אותו. אוקיי? אני בודקת עם הסרגל פה, שבאמת המרחקים שלי בין צד שמאל לצד ימין זהים. במקרה הזה זה בסדר, וגם שהמרחק למעלה ולמטה הוא זהה, ואם צריך אז אני מתקנת את זה בהתאם. הנה, גם פה זה בסדר. ובעצם מה שאני עושה עכשיו אני בודקת שהידיים שלי יבשות, אוקיי? תשימו לב שהן יבשות, לא מלוכלכות. תזכרו תמיד, אם נוזל נוגע בדף, הוא נרס, אוקיי? אם מים נוגעים בדף. אחרי שווידאתי שהתמונה ממורכזת, אז אני בעצם מעדקת אותה לקצפת בצורה עדינה, מעדקת את הדף, ואחרי שסיימתי להדק אותו, אני לא נוגעת בדף יותר. זהו. איך שמיקמתי אותו אחרי שהידקתי אותו, ככה הוא יישאר. זהו, אז אנחנו עוברים לשלב הזילוף של העוגה. במקרה של העוגה הזאת החלטתי שאני רוצה לעשות איזושהי מסגרת פנימית. השתמשתי פה בגוון אפרסק של מנדלברג. אתם צריכים לשים לב שהצבעים של מנדלברג הם מאוד מאוד חזקים. אני מאוד אוהבת אותם, אבל הם מאוד חזקים. בשביל להגיע פה לגוון מאוד מאוד בהיר של אפרסק, אני בהתחלה שמתי טיפה אחת של הצבע הזה על הקצפת, ויצא לי גוון הרבה יותר כהה
ממה שרציתי, אז לקחתי עוד פעם קצפת לבנה, באמת ממש העברתי כמות קטנה מהקצפת שכבר הרבבתי לקצפת הלבנה, כדי באמת ליצור גוון הרבה יותר בהיר שיתאים לי לרקע של התמונה. עכשיו בעצם אני עוברת מסביב עם צנתר 1M, ויוצרת רוזטות בשני צבעים, בצבע ורוד בייבי ובצבע ורוד פוקסיה. שני הצבעים, הוורוד בייבי ופוקסיה, במקרה הזה הם של מג'יק קולור. אני באופן כללי גם פה השתמשתי יחסית במעט צבע מאכל, ממש טיפה אחת של צבע על כמות של בערך 150 גרם של קצפת בקערה. ממש שמתי טיפה אחת של צבע כדי שבאמת הצבעים ישצו לי מעודנים ומתאימים לרקע של העוגה. בשלב מסוים אתם תראו שאני עוברת בחזרה לצנתר 4B. עד עכשיו זה היה 1M שאיתו עשיתי את הרוזטות, ואני חוזרת לצנתר 4B ואיתו אני משלימה בעצם את הרווחים שיש לי בין הרוזטות. אני ממש עוברת ומוודא שאני משלימה את כל החוסרים. דרך אגב, אני את הקצפות, כשאני מכינה עוגה, את הקצפות, את הצבעים, אני לא זורקת. אני תמיד משאירה את הצבעים של הקצפות בתוך השקיות זלוף, סגורות בקופסה במקרר, עד שהלקוח מגיע לקחת את העוגה, כדי שאם פתאום אני צריכה להשלים משהו, לתקן משהו, שיהיו לי את הגוונים שהשתמשתי בהם בשביל העוגה, כי אחר כך נורא קשה להגיע לאותו הגוון.